כתוב בגמרא, מדליקים נר חנוכה עד שתכלה רגל מן השוק. כוונת הגמרא, שאחרוני הסוחרים והעובדים בשוק הולכים הביתה, עד אז מדליקים נר חנוכה. מכיוון שבתקופתם לא היה אור חשמל, זה בין 20 דקות לחצי שעה עד אחרי שקיעת החמה. אומר רבנו אריה הקדוש, הוא באמת, זה הפירוש על פי הפשט, אבל יש פירוש על פי הסוד בעומק גדול מאוד. נר חנוכה, ההערה הרוחנית שלו היא הערה מאוד מאוד גבוהה. ומה המיוחד בנר חנוכה? שזה הערה שנמשכת ממקום מאוד גבוה ומשפיעה למקום מאוד נמוך. עד שתכלה רגל מן השוק, עד שכל הנשמות שנמצאות בעקבת הדמשיכה יחזרו הביתה, דהיינו יחזרו בתשובה, מדליקים את הנר חנוכה. לכן כל הכוונה של הדלקת נר חנוכה זה להאיר לנשמות הרחוקות ביותר, כולל אנחנו בעצמנו, שגם אנחנו רחוקים, להאיר לנשמות הרחוקות את אור השם, אור אהבת השם, אור האמונה. וזה הסגולה המיוחדת של נר חנוכה. לכן אומר רבנו אריה הקדוש, שהנוסח של הברכה להדליק נר חנוכה, המילים האלה, להדליק נר חנוכה, ראשי תיבות נחל. נחל נובע מקור חוכמה, שזה האור של צדיק האמת, שמגיע לנשמות הרחוקות ביותר, מזכיר להם שהנשמות יהודיות, שהנשמות קדושות, ושהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.